אנית שלנית, מנגנת על הכלים האלה, ואני גם מלחינה וגם מלמדת. התחלתי לנגן בגיל 9, גדלתי בקיבוץ, והמורה שלי למוזיקה החליטה שיש לה מספיק פסנתרנים, זה מה שאני רציתי לנגן. אני אלמד שלו, אני מאוד התרגזתי, אבל לא יודעת, נתפסתי על הכלי. בצ'לו הקלאסי מנגנים בעיקר מוזיקה קלאסית. אז השתתפתי באיזו הופעה של מה שנקרא מוזיקה אתנית. התאהבתי. ואז התברר שהצ'לו הזה עבה מדי. והצבע של הצליל יותר מדי דחוס. הדברים שמאוד אופיינים למוזיקה שהיא יותר מזרחית, כמו הקישוטים, פשוט קשה לעשות ולא יוצא מספיק טוב. החלטתי שאני צריכה כלי אחר ויותר קטן. נתקלתי בכלי נגינה שבנה בונה אוסטרלי. אני שמעתי את הצליל של הכלי שהוא בנה ואמרתי, אני רוצה כזה בצ'לו. התחילה התכתבות. ההתכתבות הייתה קודם כל, מה זה צ'לו? אז זה לא רק הגודל, זה בייחוד וייחוד איך הכלי נוגע בגוף שלנו. והצ'לו הוא נשען על איזה מין משולש ביחס לגוף ויוצאת לו רגל. אחר כך אמרתי שאני רוצה צ'לו יותר קטן. שיהיה לי יותר קל ביד. וגם בגלל שאפשר לקחת אותו למטוס. כי על הצ'לו הזה צריך לקנות כרטיס. ומאז יש לי את הכלי הזה שקוראים לו צ'לו. אני יכולה באמת להדגים את הדבר הראשון שכתבתי בשבילו. אני קוראת לזה ניגון. הוא יצא מהכלי, הוא נולד מהכלי הזה החדש. נותן צלילים דומים, אבל הוא בנוי בצורה מאוד שונה מהצ'לו הקלאסי. הצ'לו הקלאסי הוא בנוי מקופסת תעודה, מיתרים וגשר. כאן מה שנותן את התעודה זה לא הקופסה היפה הזאת, זה פה בפנים יש ממברנה. הממברנה עשויה מסיבי פחמן. זה החומר הזה שיש בתוך הרמקולים שבמערכת בבית. אתם שמים את האצבע ומרגישים את הממברנה רועדת, מוציאה את התעודה החוצה. מה שקורה בצ'לו הזה, זה שמתחת לארבעת המיתרים הרגילים של הצ'לו, הדו סול רלה, יש שבעה מיתרים סימפתטיים, דקיקים. מכירים את המילה סימפתי, נחמד, מישהו שמזדהה. המיתרים האלה מזדהים, זה מצחיק, אבל זה מה שהם עושים. הצליל שלהם כשמנגנים אותם בנפרד, הוא לא מעניין כל כך, אבל התפקיד שלהם זה להדהד יחד עם המיתרים הגדולים. פה יש לי למשל רי גבוה. הוא ידהד על הרי הזה. הצליל יוצא אחר, הוא יוצא כאילו... בצ'לו הזה יש ראש מסורתי בצורה של קונכייה, ארבעה מפתחות שבעזרתם מותחים את המיתרים. יש כאן שכיף שהמיתרים עוברים מעליו. בצ'לו הזה ארבעת המיתרים עולים הנה כרגיל ומתחברים לארבעת המפתחות האלה וזה ממש ממש דומה לפה. הצוואר הוא חלול, בתוכו עולים המיתרים הסימפתטיים, מתפצלים פה, נכנסים מאחור, עוברים הנה, ואם אני רוצה לכוון אותם, הנה רואים אותם פה. חייב להיות כאן איזשהו יסוד של עץ מאוד חזק. זה מחזיק מתח מאוד גדול על הגשר, על הכלי. בצ'לו הזה, זה הקופסה היפה הזאת, שעצויה מעץ של רהיטים, לא של כלי נגינה. זה עץ מאוד קשה. הקשת של הצ'לו היא קשת פשוטה, קלה, מתאימה לצליל הקל שצריך להפיק ממנו. כדי שהקשת יתחכך טוב במיתרים, נהוג לשים עליה שרף. זה שרף של עצים, ואת זה שמים על השיער של הקשת. הדבר הזה מוריד אבקה לבנה, והיא דואגת שהקשת באמת תתפוס את המיתר ותפעיל אותו טוב. אם אנחנו מנגנים באמצע, בערך קצת,
קצת יותר קרוב ל... זה הציל הרגיל. אם אנחנו מנגנים פה, יש ציל הרבה יותר אוורירי. והכי מגניב, מה קורה, אנחנו מנגנים קרוב לפה, יש ציל שיש לו שם, קוראים לו סול טונדיצ'לו, הוא נשמע ככה. אפשר לנגן על העץ. אני מתה על זה, אני מנגנת את זה ככה הרבה.